כשאתה קורא בסודיות מייל, אתה יכול להפוך אותו ללא נקרא. קומבינציה נכונה. מה? אפשר לקרוא מייל ואחרי זה להפוך אותו ללא נקרא? כן, זה סוד מקצועי. סוד של מציצן מקצועי. לא הבנתי את הקטע. שאתה קורא למישהו מייל. יש כזה דבר, כן. המיילים. ואז יעניינו אותי בכלל המיילים שלך. זה נהדר. אני מיילים הכי עלובים מעניינים אותי. גם יש אפשרות להשאיר למישהו הודעה קולית בלי להתקשר אליו. זה אני, עושים לי את זה הרבה פעמים, ואני לא יודעת איך עושים את זה חברה. זה מדהים, אני עושה את זה לאנשים שאני לא רוצה לדבר איתם, וחיפשו אותי כבר כמה זמן, אז אני משאיר להם הודעה בלי להתקשר, ואני אומר, איפה אתה? למה אתה לא עונה לי? בן אדם, אני יושב פה כבר שעה, מתקשר אליך, יש לי דברים להגיד לך, עבר הרבה זמן, יש פערים להשלים, למה אתה לא עונה? אחרי זה הוא חוזר אליי, אני לא עונה לו. אבל עכשיו זה לא בעיה שלי. אני שם... איפה היית שבאמת הייתי צריך אותך? איך אתה עושה את זה? אתה מתקשר. יש דרך, אתה עושה כאילו 1-5, אני חושף את הסודות כאילו. אתה עושה 1-5-1-50-5, את מספר, ואז כשאתה מקבל את ההודעה, אתה לוחץ כוכבית, ואז ישר אתה יכול לשאול את זה. די. רגע, עכשיו תגיד את זה לאט. הוא עושה את זה מלא, אם הוא יודע את זה כל כך טוב. 1-5-1-50-5, מספר, טלפון. ואז אתה שומע, שלום, הגעתם לניסו, כוכבית. לפני שיש, לפני שיש, תטוט, כוכבית. ניסו, בזונה, מה? כזה דבר. וואי וואי, יובל התקשר אליי ולא הייתי זמין, אני אולי היה לו משהו קשור. רגע, רואים שלא היה צלצול. בסדר, יש עניינים של קליטה, של לא שמעתי, כן שמעתי, אוטוסטרדה, מרתפים. אתה מרמה את עצמך.